שנפצעה באזור הדלקה מובאת כעת למכון. חוקרי המכון משלימים את מלאכת הזיהוי, בין השאר באמצעות בדיקות DNA וצילומי שיניים. ראש מנהל הדרכה בשירות בתי הסוהר, תת-גונדר אשר וקנין, אומר כי רוב הצוערים שנהרגו אתמול בכרמל הספיקו להיחלץ מן האוטובוס הבוער, אך נלכדו בלהבות מחוצה לו. הוא אמר כי השלושה שנחלצו בשלום מן האוטובוס הועלו לג'יפ שעבר במקום. האחרים ניסו להימלט ברגל, אך לא הצליחו להיחלץ מן השריפה. ראש הממשלה נתניהו אומר כי ישראל מתמודדת כעת עם אסון בקנה מידה בינלאומי, וכי היעד הראשון הוא לעצור את האש. בישיבת הקבינט המדיני-ביטחוני בתל אביב אמר נתניהו כי ביום ראשון תדון הממשלה בתוכנית לאומית לטיפול בכל